שלום וברכה לכולם, שבוע טוב, מועדים לשמחה. אנחנו סיימנו את שתי המשניות הראשונות בפרק יש נוכלין, המשניות שקבעו את עיקר דיני הירושה, מי הוא היורש, מה סדר הנחלה. המשנה הבאה שאליה הגענו עכשיו בדף קט"ז עמוד ב' חוזרת לפרשת בנות צלופחד והירושה המדויקת שהן קיבלו, וכידוע גם בתורה, ורש"י מדגיש את זה בפרשת פנחס, שזכו בנות צלופחד ונכתבה על ידן, כלומר אותה הפרשייה ואותם סדרי נחלות קשורים באופן מהותי לעניין בנות צלופחד. כדי להבין מה בדיוק הייתה הטענה שלהם, מה בדיוק הן ביקשו ומה הן קיבלו לאחר מכן, מבקשים חז"ל לברר באופן יותר רחב איך בדיוק הייתה חלוקת הירושה בדור באי הארץ. ובהחלט יש הלכות שהיו נכונות דווקא לאותו הדור, חלוקת הנחלה, כאשר יהושע נכנס עם עם ישראל לארץ ישראל, חלק, סדרי הנחלה הללו הם סדרים ייחודיים, הם לא בהכרח נוהגים לדורות, ובכל זאת המשנה והגמרא ביתר הרחבה מתעכבות על הנקודה הזאת של חלוקת הארץ לדור באי הארץ, לדור נוחלי הארץ, משום שיש פרטים שקשורים אל המשניות שכבר ראינו, שבאים לידי ביטוי גם בהקשר הזה. אז שוב, מצד אחד, בעיקר הדיון שנתחיל לראות הערב כאן בדף קי"ז, אפשר היה לומר עליו, כפי שחז"ל אומרים במקומות אחרים, מהי דהווה הווה, כלומר לא צריך לפלפל להלכה כיצד בדיוק לחלק את הארץ, כי מדובר אך ורק על אותו הדור, אבל מצד שני יש בהחלט פרטים ועניינים שקשורים לאותה חלוקה, אבל בעצם משתלבים בהלכות ירושה הכלליות שעליהן דיברנו מתחילת הפרק. ובכן אומרת המשנה דף קט"ז עמוד ב' בסוף העמוד, בנות צלופחד נתנו שלושה חלקים בנחלה. כלומר, כאשר הקדוש ברוך הוא באמת קבע שכן בנות צלופחד דוברות, בעצם בדבר הזה הם זכו לשלושה חלקי נחלה. מדוע שלושה? הם בסך הכל מקבלות את הנחלה של צלופחד אביהם. לא, שלושה חלקים. ומסבירה המשנה, חלק אביהן שהיה עם יוצאי מצרים, כלומר, היות שאביהן היה בדור יוצאי מצרים, מגיע לו חלק בארץ ישראל, וזה בעצם החלק הישיר שהן באות לטבוע. אבל חוץ מזה הוא מקבל גם את חלקו עם אחיו בנכסי חפר, וברור היה לחז"ל שגם חפר, אביו של צלופחד, גם הוא היה מיוצאי מצרים, ולכן כל אחד מהם מקבל חלק בפני עצמו, ואת החלק של חפר מחלקים בין צלופחד לבין שאר אחיו, החלק של צלופחד יהיה לבנותיו, ולא זו בלבד שהן מקבלות את החלק שלו בנכסי חפר, אלא מסיים את המשנה ואומרת, ושהיה בכור נוטל שני חלקים. כלומר, צלופחד היה בנו בכורו של חפר, וממילא צלופחד באמת היה זכאי לשני חלקים בנחלה, ואת אותה זכות יתר ביותו של צלופחד בכור, גם את זה מקבלות בנותיו. ואם כן, כאמור, שלושה חלקים שונים, וכמו שאמרתי בפתיחה, אמנם מצד אחד מדובר על סיפור דברים, מהי דהווה הווה, ואף על פי כן, הדבר בהחלט קשור להלכות אחרות, כמו למשל, העובדה שאם צלופחד איננו, בנותיו מקבלות את הנחלה במקומו. זו בדיוק ההלכה שלמדנו, שבת הבן עומדת במקומו, ובעצם כל יוצאי ירחו של יורש הם אלה שבאים אחריו. ולכן כאשר באים לחלק את הנחלה בין כל ילדיו של חפר, גם אם צלופחד איננו, בנותיו נמצאות כאן. אז זו למשל הלכה שמתקשרת לנושאים האחרים, או ההלכה שהגמרא עוד תדון בה, והראשונים כבר כאן לפנינו בדף קט"ז עמוד ב', אתם רואים כאן ברשב"ם ובתוספות, מעריכים לדון בה, זו באמת אותה הלכה של חלוקת בכור. שכן, כלל גדול, וכבר הזכרנו אותו, שבכור נוטל פי שניים במוחזק ולא בראוי. כלומר, בכור נוטל פי שניים רק בנכסים שהיו לאביו ממש. ואם כן, האם צלופחד נחשב מוחזק בנחלתו בארץ ישראל לעניין הזה, סליחה, האם חפר, אביו של צלופחד, נחשב מוחזק בנחלתו בארץ ישראל לעניין זה שצלופחד בנו הבכור יקבל פי שניים? אז הגמרא, עוד נגיע אליה בעזרת השם, בימים הקרובים, מסבירה אכן כך, ארץ ישראל מוחזקת מאבותינו, כל אחד מיוצא מצרים נחשב היה כמוחזק בנחלה, ולכן כאשר מחלקים את הנכסים בין ילדיו של צלופחד, בין ילדיו של חפר, צלופחד אכן מקבל כפליים, צלופחד אכן מקבל פי שניים, והחידוש של משנתנו, ששוב, את אותו חלק נוסף של הבכור, גם אם הבכור כבר איננו, ילדיו מקבלים אחריו. ועדיין יש עוד הרבה חילוקים והרבה פרטים בעניין הזה של ראוי ומוחזק, מתי הנחלה נחשבת כמוחזקת, מתי היא רק בגדר ראוי, כאמור דנים בזה כאן הראשונים לפנינו, וגם הגמרא עוד תתייחס לנקודה הזאת. רק פרט אחד במאמר מוסגר, לכאורה פרט חשוב, אבל בכל זאת במאמר מוסגר, הרשב"ם כאן מעריך ודבריו בדף קי"ז עמוד א', המשנה מניחה כדבר פשוט שצלופחד היה בנו בכורו של חפר ולכן מגיע לו חלק פי שניים. הרשב"ם מצטט את הפסוקים שמהם משתמע, הפסוקים בדברי הימים שמהם משתמע שצלופחד לא היה הבן הבכור אלא שהיו לו
אחים גדולים ממנו, אבל הרשב"א מסביר איך צריך לבאר באופן המדויק את הפסוקים, כדי להגיע למסקנה שצלופחד אכן היה הבן הבכור של חפר, ואם כן שלושה חלקים מקבלות בנותיו, את החלק שלו עצמו, את החלק שלו בנכסי אביו, אבל החלק שלו בנכסי אביו הוא בעצם שני חלקים ביותו בכור, ובסך הכל הן מקבלות שלושה חלקים בנחלה. אומרת הגמרא דף קוף י"ז עמוד א', תנן, כלומר כל המשנה הזאת שראינו עכשיו, כמאן דאמר ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ. כלומר שהשאלה מי מקבל חלק בארץ ישראל, התשובה היא יוצאי מצרים. וכמו שאמרתי מקודם, חז"ל מבינים שגם חפר וגם צלופחד בנו היו בדור יוצא מצרים, היו כבר בני 20 בשעת היציאה ממצרים, וממילא כל אחד מהם זכאי לחלק בארץ ישראל, ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ. והגמרא מסבירה שהדבר הזה עצמו אכן שנוי במחלוקת בין התנאים. דתניא, רבי יושיע אומר, ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, שנאמר שם בפסוקים בפרשת פנחס, כאשר התורה בעצם מסיימת את המפקד של פרשת פנחס ואומרת לאלה תחלק הארץ ונחלה במספר שמות, לרב תרבה נחלתו ולמעט תמיד נחלתו, איש לפי פקודיו יוטה נחלתו, אך בגורל יחלק את הארץ לשמות מטות אבותם ינחל. אז אפשר היה להבין שמדובר על איזושהי חלוקה שבטית, אבל הגמרא מסבירה שמדובר על חלוקה משפחתית. לשמות מטות אבותם ינחלו, הכוונה שמי שנוחל את הארץ הם האבות, האבות שיצאו ממצרים. שכן באותו מפקד של פרשת פנחס התורה מדגישה הדגשה יתרה, ובאל אלוהי האיש מפיקודי משה ואהרון הכהן אשר פקדו את בני ישראל במדבר סיני. ואף על פי שלא היה שם אף אחד, כמובן למעט כלב בן יפונה ויהושע בן נון שגם אליהם נגיע תכף, אף על פי שלא היה כאן אף אחד מדור יוצא מצרים, הארץ נתחלקה ליוצא מצרים. ובסוף דברינו הערב בדף קוף י"ז עמוד ב' הגמרא תציין את המקור לעניין הזה שיוצאי מצרים הם הנוחלים. הארץ הובטחה לדור יוצאי מצרים. קרתה תקלה בדרך, קרה שיבוש ונגזר עליהם להמתין 40 שנה במדבר. אבל הבטחת הארץ היא ליוצאים ממצרים. וממילא הם אלה שנוחלים, ובכן חפר מקבל חלק, צלופחד מקבל חלק, אף על פי שגם חפר וגם צלופחד לא נכנסו לארץ. אבל מפתח החלוקה תלוי במי שהיה במצרים, ולכן יש חלק לכל אחד מהם. ובכן אני קורא שוב, דתניא רבי יושיע אומר, ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, שנאמר לשמות מטות אבותם ינחלו. אלא שכמובן שואל רבי יושיע את עצמו, אלא מה אני מקיים, קראתי את זה מקודם, שני פסוקים לפני כן, לאלה תחלק הארץ בנחלה, לאלה הכוונה, אלה שזה אתה מנינו, המניין של פרשת פנחס, לאלה תחלק הארץ. אז איך אתה יכול לומר שהארץ נתחלקה ליוצאי מצרים? מסביר רבי יושיע ואומר, לאלה כאלה להוציא את התפלים. תפלים הכוונה מלשון תף, מלשון הילדים, דהיינו, כפי שבמניין בפרשת פנחס מונים רק מבין 20 שנה ומעלה, כך הארץ נתחלקה ליוצאי מצרים למי שהיה מבין 20 שנה ומעלה, ולא לאחרים. ולכן, זה מה שלמדנו מהפסוק לאלה תחלק הארץ, וברור שיש בזה חידוש גדול לדרוש אלה כאלה, ובכל זאת, כך הבינו חז"ל, והרשב"א מצטט אפילו הלכה נוספת, מדרש נוסף מן הספרי, שמבקש לומר שלאלה הכוונה כאלה רק כשרים וקדושים לאפוקי רשעים. וזה עוד פעם קשור למה שהגמרא מיד תאמר, על מה שהברייתא מיד תאמר בדף קוף י"ז עמוד ב', שלמרגלים או לקורח ועדתו לא היה חלק בארץ, והם באמת לא מקבלים שום דבר, אבל שוב, התפיסה העקרונית היא שהחלוקה היא לפי מטות אבותם, דהיינו לפי דור יוצא מצרים, כך דעתו של רבי יושיע, והיא כמובן מתאימה למה שאנחנו מוצאים במשנתנו, שהחלק בארץ היה לחפר ולצלופחד, אף על פי שלא נכנסו. רבי יונתן לעומת זאת חולק על רבי יושיע ואומר, מה פתאום? לבאי הארץ נתחלקה הארץ, שנאמר, לאלה תחלק הארץ מנחלה. אלה שנמנים בפרשת פנחס, שלא היה בהם איש מיוצאי מצרים חוץ מכלב בן יפונה ויהושע בן נון, הם אלה שנוחלים את הארץ. הוא מסביר רבי יונתן, אלא מה אני מקיים לשמות מטות אבותם ינחלו, משונה הנחלה זו מכל נחלות שבעולם, שכל נחלות שבעולם חיים יורשים מתים, וכאן מתים יורשים חיים. וזה חידוש גדול שגם לפי רבי יונתן בעצם מפתח החלוקה קשור לדור יוצאי מצרים ולא לדור נוחלי הארץ. כלומר, מי שעתיד להיכנס לארץ, מי שעתיד לעבור את הירדן, הוא זה שמקבל שובר. וסופרים כמה אנשים יש, כמה נוחלים יש שעתידים לעבור את הירדן, כל אחד מהם מקבל חלקת אדמה אחת.
אלא שאת חלקת האדמה שהוא קיבל, את השובר שהוא קיבל, הוא לא מממש, אלא חוזר אחורה, מחזיר אותו אל המשפחה. מחזיר אותו למטות אבותם ינחלו, ומחלק את הנחלה בתוך אותו השבט, לפי המפתח של יוצא מצרים. בלשונו של רבי יונתן, המתים יורשים את החיים, כלומר החיים הם אלה שנכנסים לארץ ישראל, כל מי שחוצה את הירדן מקבל שובר, אבל שוב הוא לא מממש את השובר שלו, אלא מחזיר אותו אל המתים, מחזיר אותו אל דור יוצא מצרים שכבר אינם איתנו בזמן חציית הירדן, והם אלה שמחלקים את הנחלה. אמר רבי, אמשול לך משל למה הדבר דומה? לשני אחים כהנים שהיו בעיר אחת, לאחד יש לו בן אחד, ואחד יש לו שני בנים והלכו לגורן, כלומר הלכו לגורן הבנים, שלושת הילדים. זה שיש לו בן אחד, נוטל חלק אחד, כלומר כל אחד מן הילדים הכהנים הלך לגורן, וכמובן כל אחד מהם קיבל חלק בתרומה. אז זה שיש לו בן אחד נוטל חלק אחד, זה שיש לו שני בנים נוטל שני חלקים, ומחזירים אצל אביהם וחוזרים וחולקים בשווה. כלומר, היות שבאו שלושה כהנים צעירים אל הגורן, כל אחד מהם קיבל חלק, ואת שלושת החלקים הללו הם בעצם מחזירים חזרה הביתה, אבל היות שהם באים מכוח שני אבות, ולא מכוח שלושה, אלא יש כאן שני אבות, שבסך הכל יש להם שלושה ילדים. והיות שהם באים מכוח שני אבות, את אותם שלושה חלקים חולקים בשווה. כלומר, כל משפחה, כל בית אב, מקבל אחד וחצי. זה אם כן המשל של רבי, וכך צריך להסביר את רבי יונתן את העניין הזה של המתים שיורשים את החיים. בראשונים כאן יש עריכות רבה בהסבר דבריו של רבי יונתן ובהסבר המשל של רבי. כל הראשונים כאן מצטטים את דבריו של רשי על החומה שעמדה לפניו גרסה קצת שונה בסוגיה שלנו, ולדעת רשי יש כאן גם סבא. כלומר, מי שבעצם אמור לקבל את התרומה זה הסבא. הוא זה שהיה צריך ללכת לגורן, אבל סבא כבר זקן ותשוש, אין לו כוח להגיע אל הגורן, ויש לו שני ילדים. לשני הילדים האלה, לכל אחד, לאחד יש ילד אחד, ולשני יש שני ילדים. כלומר, יש כאן סבא, שהוא אבא לשניים, אבל הוא סבא לשלושה. אותם שלושה הלכו לגורן, כל אחד קיבל חלק, ואת החלק הזה שהוא קיבל, הוא מחזיר חזרה לסבא שלו. עכשיו סבא קיבל ליד שלושה חלקים, איך מחלקים את השלושה חלקים של סבא? ברור, יש לו שני בנים. אז זה מקבל אחד וחצי, וזה מקבל אחד וחצי. ואם כן, לפי הגרסה שעמדה לנגד עיניו של רשי, הדברים מאוד מובנים, זה פשוט לא כתוב בגמרא לפנינו. הגמרא לפנינו לא מדברת על איזשהו סבא שכל הנחלה חוזרת אליו. ומן הגמרא משמע שבאמת כבר שני אותם אחים, אותם שני אחים כהנים, כבר הם מחלקים ביניהם חצי חצי. אז המשל מובן. שכן במשל, הרשב"ם כאן אומר בפירוש, וכך גם הראשונים בעקבותיו, שמדובר על שני אחים כהנים שהתנו ביניהם לחלוק כל התרומות הניתנות לשניהם בשווה. עשו קומונה, עשו שותפות, וסיכמו שכל תרומה שנכנסת, אנחנו שני אחים כהנים, כל תרומה שנכנסת מחלקים חצי חצי. טוב, אז לגבי שני אחים כהנים, בבקשה, אם זה הסכם שהם עשו, הוא מובן. אבל אם נחזור אל הנמשל ולא אל המשל, באמת למה הם מחלקים ביניהם חצי חצי? אם נפרש כמו רש"י, שבעצם הכל חזר אל הסבא, שהוא אחד, ולסבא הזה יש שני ילדים, מובן למה מחלקים חצי חצי. אבל אם אין כאן סבא, אלא חוזרים לשני האבות, אז שוב, במשל, אם האבות עשו ביניהם שותפות, בסדר, אז עשו שותפות, אז כל דבר בשותפות מחלקים חצי חצי. אבל למה בנחלה מחלקים ככה? נניח בוא נלך בדיוק על הדוגמה של רבי, שיש שני אחים יוצאי מצרים, לאחד האחים הללו יש בן אחד שנכנס לארץ, ולשני יש שני בנים שנכנסים לארץ. אז הם מקבלים שלושה חלקים בירושת הארץ, חוזרים חזרה, ואז מחלקים אחד וחצי לזה ואחד וחצי לזה, למה? מה ההיגיון שבזה? הדבר הזה מאוד מאוד הטריד את הראשונים, התוספות כאן נאלצים לומר, זו גזירת הכתוב. כך אנחנו עומדים את הפסוקים, יש איזשהו פער, אני לא רוצה לומר סתירה, אבל יש איזשהו פער, שעליו מדברים רבי יונתן ורבי יושיה, שמצד אחד החלוקה היא לפי מטות אבותם, ומצד שני החלוקה היא לאלה תחלק הארץ, למי שנכנס, ומכוח הפער הזה, כך גזירת הכתוב, ששני אחים יוצאי מצרים, מתחלקים שווה בשווה. לא בגלל שבעצם הנחלה עלתה עוד דור אחד למעלה לאביהם, ומכוח אביהם ממילא הם מתחלקים חצי חצי, לא. הם כשלעצמם, כמו אותם שני כהנים שעשו שותפות ואמרו נחלק כל דבר בינינו, כך גם אותם שני אחים יוצאי מצרים מחלקים את הנחלה ביניהם. אז בראשונים יש עריכות עצומה בנושא הזה, החל בדברי הרשב"ם והתוספות כאן, ועוד יותר מזה בראשוני ספרד, הרמב"ן, הריטב"א, רבנו יונה ואחרים. הזכרנו רק את גרסתו של רש"י, שלכאורה באמת פותרת את הבעיה,
אם יש כאן איזשהו סבא שהכל חוזר אליו, מובן למה אחר כך זה מתחלק שווה בשווה בין ילדיו, אבל שוב, בגרסה שלפנינו לא נזכר אותו זיידה, לא נזכר אותו סבא, ולכן צריך לחדש ולהתאמץ יותר להבין למה בכל זאת החלוקה היא לפי יוצאי מצרים. סוף דבר, השיטה המחודשת היא שיטתו של רבי יונתן, שבאמת מדבר על זה שמצד אחד החלוקה היא לבאי הארץ, ומצד שני יש כאן איזושהי נחלה ייחודית שהמתים יורשים את החיים, וכל אחד את חלקו שקיבל בירושת הארץ, בעצם מחזיר חזרה לאחור וחולקים בשווה. דעה שלישית בברייתא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, דף קי"ז עמוד ב', לאלו ולאלו נתחלקה הארץ כדי לקיים שני מקראות הללו. כמו שהדגשתי, גם רבי יונתן, גם רבי יושיה, ניגשים לכל הדיון מתוך איזשהו פער או סתירה בתוך המקראות, ולכן מבקש רבי שמעון בן אלעזר להצליח ולקיים את שניהם. הכיצד? הים יוצא מצרים, נותן חלקו עם יוצא מצרים. כלומר, כל אחד מיוצא מצרים בעצם הגיע לו, הזכרתי מקודם אותו שובר לנחלה, חלקת אדמה, כל מי שיצא ממצרים הגיע לו חלקת אדמה. כמובן, אותו אחד שיצא ממצרים כבר לא נמצא איתנו עכשיו בכניסה לארץ, אז מה? אבל כאשר מחלקים, לוקחים את ארץ ישראל, מחלקים אותה, את כל הסך השלם של ארץ ישראל, מחלקים לפי מספר, המספר הזה כולל את באי הארץ ואת יוצא מצרים. אם ניקח לצורך העניין את המפקד של ספר במדבר, של פרשת במדבר, סליחה, יחד עם המפקד של פרשת פנחס, את הארץ מחלקים למספר הזה פלוס המספר הזה. ולכן יוצא מצרים מקבלים, היה מבאי הארץ נותן חלקו עם באי הארץ. מסיים רבי שמעון בן אלעזר ואומר, מכאן ומכאן נותן חלקו מכאן ומכאן. כלומר, מי שהיה גם מיוצא מצרים וגם מבאי הארץ, באמת מקבל שני חלקים. כלומר, תיתכן מציאות שבה אדם מקבל שתי נחלות בארץ ישראל, כי הוא גם יצא ממצרים, אבל הוא גם אחד מבאי הארץ. האם יש דבר כזה? מישהו שגם יצא ממצרים וגם מבאי הארץ, לכאורה אין, למעט יהושע וכלב, שמיד בהמשך הברייתא נדבר עליהם. אבל חוץ מיהושע וכלב, אין עוד מישהו שהוא מכאן ומכאן. ובכל זאת, הרשב"ם כאן ושאר הראשונים בעקבותיו מציעים, עוד פעם, למעט יהושע וכלב, עוד שתי אפשרויות, עוד שני תרחישים של מישהו שהיה מכאן ומכאן. תרחיש אחד, אבל הוא שנוי במחלוקת, והראשונים כאן מציעים שכבר בחז"ל הייתה מחלוקת בדבר הזה, האם, מה דינו של מי שבזמן יציאת מצרים כבר היה אחרי גיל 60? כידוע, נגזרה גזרה על כל הגברים במדבר מבין 20 שנה ומעלה, אבל השאלה האם הגזרה הייתה מוגבלת גם בגיל עד גיל 60. כלומר, כל אנשי המפקד מבין 20 עד בין 60, עליהם נגזרה גזרה למות במדבר. אבל מי שבזמן יציאת מצרים כבר היה בין 60, אז יכול להיות שהוא לא בכלל הגזרה, ואז שנכנסים לארץ הוא כבר עובר את גיל 100. זה נראה לנו שהוא מאוד מבוגר, אבל כך ייתכן. וממילא הוא מקבל שני חלקים, אז כאמור זה הפירוש השני שהרשב"ם מציע, ואומר שיש לו אפילו מקור בתוספתא, ועוד ראשונים פלפלו בזה, אבל הרשב"ם נוטה יותר לומר, שכוונת רבי שמעון בן אלעזר על מכאן ומכאן, הכוונה מדיני ירושה. כלומר, מישהו שאביו היה מדור יוצאי מצרים, הוא היה אחרי גיל 20, אז הוא כמובן לא ייכנס לארץ, אבל מגיע לו נחלה. עכשיו אותו ילד נולד במדבר, אז הוא לא בכלל הגזרה של המרגלים, אותו ילד ייכנס לארץ ויקבל כרטיס בפני עצמו, ולכן הילד הזה מקבל מכאן ומכאן. מצד אחד הוא יורש את אביו שהיה מאנשי דור המדבר, ומצד שני הוא מקבל כרטיס בפני עצמו, ולכן הוא באמת יקבל שתי נחלות, שזה באמת מתקשר גם לנושא של משנתנו, ולעובדה שבנות צלופחד מקבלות עוד חלק ועוד חלק, כולל גם לאלה שמתו במדבר, אבל עדיין אפשר לממש את זכותם. אגב, הרשב"ם כאן באמת בדף קי"ז עמוד ב' מאיר, שמשנתנו היא דלא כרבי יונתן, אבל הגמרא בעמוד הקודם, בכוונה לא אמרה שמשנתנו היא כרבי יושיע, כי גם רבי שמעון בן אלעזר מתאים למשנתנו. כלומר, את רבי יונתן אי אפשר להלום במשנתנו, כי לפי רבי יונתן החלוקה היא לפי באי הארץ, וצלופחד וגם חפר אביב לא היו מבאי הארץ. ולכן, לפי רבי יונתן, כל הדיון של בנות צלופחד לא מובן, לאבא שלהם בכלל לא מגיעה נחלה בארץ. אבל גם לפי רבי יושיע שהחלוקה היא ליוצא מצרים, וגם לפי רבי שמעון בן אלעזר שיש צד אחד של החלוקה ליוצא מצרים, ממילא הדבר הזה אכן מתאים למשנתנו. מסיים את הברייתא ואומרת, בפשטות מדובר על המשך דברי רבי שמעון בן אלעזר, אבל יש מן המפרשים שמבינים שלא, שבעצם הסיומת של הברייתא יכול להיות שמוסכמת יותר מאשר רבי שמעון בן אלעזר. על כל פנים ממשיכה הברייתא דף קי"ז עמוד ב' ואומרת, מרגלים יהושע וכלב נטלו חלקם. והגמרא, שנגיע אליה בהמשך, תזכיר את המקור לדבר הזה במקראות, שיהושע וכלב קיבלו את חלקם של המרגלים, המרגלים
לפחות לפי רבי יושיע, רבי שמעון בן אלעזר, היו מדור יוצאי מצרים, ולכן מגיעה להם חלוקה, ואם לא להם אז לילדיהם, לא, הנחלה של המרגלים עצמם מופקעה וניתנה ליהושע וכלב, מתלוננים ועדת קורח, וגם על זה הגמרא עוד תדבר, האם מדובר על אחת התלונות האחרות שאנחנו מוצאים בספר במדבר ועל עדת קורח, או שהכוונה למתלוננים שבתוך עדת קורח, כך או כך, גם להם לא היה להם חלק בארץ, אבל הבנים נטלו בזכות אבי אביהם ובזכות אבי אמותיהם. כלומר, לאותם מתלוננים לא היה חלק בארץ, אבל היה להוריהם. כלומר, אבא של אחד המתלוננים של עדת קורח, הוא היה מדור יוצא מצרים, אז מגיע לו נחלה. ואם כן, הבן שלו כמובן לא יכול לרשת אותו כי הוא איננו, כי הוא מת במדבר, אבל הנכד יקבל את הירושה של הסבא. ולכן הבנים נטלו בזכות אבי אביהם, ובמצבים מסוימים גם בזכות אבי אמותיהם, דהיינו שאם אותה אמא שלהם לא היו לה אחים, אלא רק היא נשארה לבד לרשת את אביה, אז הבן שלה יורש אותה כפי שכבר למד. כאמור, הנקודה העקרונית שכל התנאים כאן בברייתא מתבססים עליה, זו אותה הבנה שבפסוקים עצמם בפרשת פנחס, מדובר לא רק על החלוקה הפשוטה, כמו שאמרתי, שמתאימה לפשוטו של מקרא, לאלה תחלק הארץ, דווקא לאותם אלה שנמנו בפרשת פנחס ונכנסים לארץ, אלא שהחלוקה חוזרת אחורה ליציאת מצרים. אז זה שואלת הגמרא, מהי משמע דהי לשמות מתות אבותם ביוצאי מצרים כתיב? דילמה לשבטים כאמר לה. כלומר, אולי בעצם הכוונה שצריך לחלק את כל הנחלות חלוקה שבטית. וזאת הכוונה לשמות מתות אבותם מנחל. כלומר, סופרים כמה אנשים עכשיו נכנסים לארץ, וכל אחד חוזר לא לאבא שלו, אלא כל אחד מהם חוזר לשבט שלו. כלומר, שבט יהודה קיבל 100 כרטיסים, שבט זבולון קיבל 200 כרטיסים, ואז מחלקים את זה בתוך השבט. למה אתה חוזר דווקא ליוצאי מצרים? הרי את הביטוי לשמות מתות אבותה מנחלו, אפשר להסביר באופן יותר רחב שהחלוקה היא חלוקה של שבטים. עונה הגמרא, ורמזתי לזה מקודם, דכתיב, והדבר הזה חוזר ממש לתחילתו של ספר שמות, לתחילתה של פרשת וערה, כאשר הקדוש ברוך הוא מבטיח למשה, והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה אני השם. אז בערב השבת דיברנו על ירושה ומורשה, לא נחזור על זה עכשיו, אבל הנקודה היא שירושה היא לכם מאבותיכם וליוצאי מצרים כאמר לו. ההבטחה של ארץ ישראל הייתה לדור יוצאי מצרים. נכון, חל שיבוש. נכון, חל התקלה בדרך. אבל ההבטחה העקרונית היא הבטחה לדור יוצאי מצרים עצמם, והם אלה שחולקים את ארץ ישראל. לגמרא יש כמה קושיות על הברייתא שראינו עכשיו, אנחנו נראה את שתי הקושיות הראשונות, והקושייה השלישית כבר מוליכה אותנו אל הפרשייה השנייה שכל הזמן מלווה אותנו, לא פרשיית בנות צלופחד של פנחס, אלא פרשיית בני יוסף של פרשת מתות, כאשר הם מערערים על החלוקה. אז כאמור, הגמרא תרחיב בנושא הזה של בני יוסף, אנחנו נראה עכשיו רק את שתי הקושיות הראשונות. אומרת הגמרא דף קי"ז עמוד ב' למטה, אמר לרב פאפא לאביי, בישלמה למאן דאמר ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, היינו דכתיב, וזה פסוק שגם אותו קראנו, מקודם מהר, שם בפרשת פנחס, לרב תרבה נחלתו, ולמעט תמעיט נחלתו, איש לפי פקודיו יוטה נחלתו. ואם באמת החלוקה, כך מסבירה הגמרא, היא לפי באי הארץ, אז הפסוק הזה הוא בגדר פשיטה. מה כתוב כאן? לרב תרבה נחלתו ולמעט תמעיט נחלתו, ברור, בוא תראה, כל אחד מקבל. אז לבני יהודה היו יותר מבני שמעון, או בני שמעון היו פחות מבני זבולון, לרב תרבה נחלתו ולמעט תמעיט נחלתו. זה מובן מאליו. אבל אם נבין שליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, אז הפסוק הזה באמת מחדש חידוש גדול, ואומר לרב תרבה נחלתו ולמעט תמעיט נחלתו, הכוונה שגם אם עכשיו יש הרבה משבט יהודה או הרבה משבט זבולון שנכנסים לארץ, אנחנו עדיין נחזיר את הנחלה אחורה, ונחלק אותה לפי דור יוצא מצרים. ואם בדור יוצא מצרים הם היו באמת משפחה יותר קטנה, אז ממילא החלק שכל אחד מהם יקבל יהיה חלק אחר. דהיינו, במילים אחרות, הפסוק הזה לרב תרבה נחלתו ולמעט תמעיט נחלתו, בא להציע חלוקת ירושה שונה מזו הפשוטה, הטריוויאלית, שהם מחלקים לפי הנכנסים לארץ. אז אני קורא שוב, אמר לרב פאפא לאביי, הביש למה למאן דאמר ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, היינו דכתיב לרב תרבה נחלתו ולמעט תמעיט נחלתו. אלא למאן דאמר לבאי הארץ, מאי לרב תרבו נחלתו? כמו שאמרתי מקודם, זה בגדר פשיטה.
הוא באמת אומר את הגמרא דווקא בפיוט ח' עמוד א', קשי. אמנם לא טיובתא, אלא רק קשי, אבל אנחנו באמת לא יודעים להסביר את זה. הפסוק הזה נראה כפסוק מיותר, כפסוק שאין בו שום חידוש, אם באמת החלוקה היא לפי המפתח של דור הנכנסים לארץ. ועוד מקשה אמר לרב פאפה לאביי, בישלמה למנדה אמר לי יוצא מצרים, היינו דקצב חן בנות צלופחד, כלומר אני מבין מה הטענה שלהם, יש חלק לחפר שיצא ממצרים, יש חלק לצופחד שיצא ממצרים, אלא למנדה אמר לבאי הארץ, עמי צבחן, אז מה הטענה שלהם? הרי החלוקה היא לפי באי הארץ, הצלופחד לא נכנס לארץ, חפר לא נכנס לארץ, מה אתם מבקשות? הליטי דלישקול. אלא אומרת הגמרא, כמו שכבר הסברנו, לחזרה וליטול בנכסי חפר. כלומר, נכון שמשנתנו לא כל כך מתאימה לרבי יונתן, משנתנו מבינה שהחלוקה היא לפי דור יוצא מצרים, ובכל זאת גם לפי רבי יונתן הטענה מובנת, שכן גם לפי רבי יונתן שהחלוקה היא לפי באי הארץ, אז באמת צלופחד עצמו לא מקבל, כי הוא לא נכנס לארץ, אבל לצלופחד יש אחים אחרים, או צאצאים אחרים מבני המשפחה שנכנסים לארץ, והם כן מקבלים. והנכסים שלהם חוזרים חזרה אחורה למשפחתו של חפר. ומתחלקים בשווה בין ילדיו. מתחלקים בשווה בין ילדיו, זה אומר שגם צלופחד מקבל חלק. ואת החלק הזה באות בנות צלופחד לתבוע. אז שוב, אין לו חלק מכוח היותו נכנס לארץ, אבל יש לו חלק מכוח נכסי אביו, מכוח נכסי חפר. שוב, זה לא בהכרח מתאים למשנתנו, אבל זה כן יכול להסביר את הפסוקים. כמו שאמרתי, הקושייה הבאה בגמרא קשורה כבר לתלונתם של בני יוסף בפרשת מסעי, בסוף ספר במדבר, אבל את הקושייה הזאת כבר נראה מחר, גם כי הגענו לדף קופיות ח', אבל גם כי הגמרא הוא תאריך יותר להבין, אז מה בדיוק היה המסע ומתן עם בני יוסף, מה בדיוק הייתה בקשתם, ועל כל אלה ועוד, בעזרת השם, נדבר מחר, שבוע טוב ומועדים לשמחה.